בריאות היא המצב הטבעי שלי. זו זכותי המולדת להרגיש בריאה וחיונית. בכל יום שעובר אני מבריאה יותר ויותר. הגישה שלי לבריאות היא תמיד חיובית ומעצימה. אני בוחרת את המילים, המחשבות והמעשים שלי כך שיתמכו בגוף בריא. אני מאשרת את הבריאות שלי בכל מחשבה וכוונה שאני יוצרת. הגוף שלי יודע איך לחזור לאיזון הטבעי שלו ולבריאות מושלמת. אני מקשיבה כשהגוף שלי מאותת לי ופועלת בהתאם. קל לי לשנות את החשיבה וההרגלים שלי ולהבריא. אני יודעת שהיקום תומך בבריאות וברווחה שלי. הגוף שלי חזק ועמיד ויודע להתגבר על כל מחלה. הגוף שלי חכם ויעיל ויודע להתגונן בפני כל פולש. הגוף שלי יודע איך לרפא את עצמו ועושה זאת עכשיו. אני אוהבת ומכבדת את גופי ומודה לכל תא ותא על מה שהוא עושה למעני. אני לוקחת אחריות על הבריאות שלי. אני מקבלת את כל מה שאני צריכה כדי להבריא עכשיו. היקום שולח לי את כל התמיכה הנדרשת כדי להבריא. מערכת החיסון שלי היא עוצמתית ביותר והולכת ומתחזקת מיום ליום. מערכת החיסון שלי מאתרת כל פעילות חריגה בגוף ומטפלת בה בהתאם. כל מערכות הגוף שלי פועלות ביעילות מרבית. המוח שלי יודע לתקן כל מצב בקלות. אני מנחה את המוח שלי ליצור עבורי בריאות מושלמת. אני מתכנתת כל תא ותא בגוף להתחלק בבריאות מושלמת. אני מנחה את הגוף שלי להיפטר ביעילות מכל רעלן, פולש או DNA זר. אני מנחה את הגוף שלי לרפא ביעילות כל וירוס, חיידק, פטריה או זיהום. אני מנחה את הגוף שלי לאזן את החומציות שלו למצב אופטימלי. אני מנחה את הגוף שלי לאזן בשלמות את המערכת ההורמונלית. אני פותחת את כל המרידיאנים בגוף ומאפשרת זרימה חופשית של אנרגיה. אני מכוונת אנרגיה של ריפוי לכל עברי גופי.
האיזון המגנטי בגוף שלי מושלם. אני מרגישה איך הדם שלי מתנקה ומתמלא בחמצן נקי בכל רגע שעובר. אני מנחה את ה-DNA שלי ליצור תבנית בריאות מושלמת. אני מנחה את התת-מודע שלי להבריא את גופי ואת נפשי. אני חיה אורח חיים בריא ושומרת על גופי. בכל יום קל לי יותר לקחת החלטות בריאות. אני אוכלת אוכל בריא בהנאה גדולה. אני נהנית להתעמל ולשמור על גופי. אני משפרת את בריאותי בעזרת חשיבה חיובית. אני מחויבת לשיפור הבריאות שלי. אני מתחילה להרגיש יותר ויותר בריאה ואנרגטית. אני יכולה להתגבר על כל אתגר בבריאות שלי. הגוף שלי הולך ונטען באנרגיה טהורה עם כל נשימה. אני מחדשת את מאגרי האנרגיה בקלות. אני מחוברת לזרם החיים שכולו אנרגיה חיובית. אני מכירה את תחושת הבריאות ובוחרת בה. הגוף שלי בוחר בבריאות שטבעית לו. אני משאירה את העבר בעבר. אני רגועה, מרוכזת ומלאת עוצמה. זה בטוח עבורי להיות בריאה ופעילה. אני מקבלת את כל צרכיי גם כשאני בריאה. אני מקבלת תשומת לב ואהבה גם כשאני בריאה. אני מאפשרת לעצמי להבריא עכשיו. מגיע לי להיות בריאה ומלאת אנרגיה. יש בי ניצוץ אלוהי שיודע כיצד להבריא אותי. אני אוהבת ומקבלת את עצמי בכל מצב. הבריאות שלי הולכת ומשתפרת במהירות. מיום ליום הגוף שלי הולך ומבריא את עצמו. אני מתעוררת כל בוקר מלאת אנרגיה ובבריאות מושלמת. אני מאמינה באמונה שלמה ביכולת שלי להבריא. אני רואה את עצמי בריאה עכשיו. בריאה שלמה ומאושרת. אני נרפאתי. אני בריאה. אני בריאה. אני בריאה. אני בריאה.